בוקר טוב. אנחנו עוד לא יודעים לגזור הכל. בואו נראה איזה פונקציות אנחנו לא יודעים לגזור. כבר אמרנו בפעם שעברה. לא יודעים לגזור. לן, שורש, ארקטנגנס, ארקסינוס. מה משותף לכל הפונקציות האלה? שלא יודעים עוד לגזור אותם, אבל יש להם מכנה משותף בכל זאת, יותר מוצלח. הן פונקציות הפוכות של דברים שאנחנו כן יודעים לגזור. לן x זה פונקציה הפוכה של e בגובה x. שורש x, פונקציה הפוכה של x בריבוע. ארק טנגנס x זה הגדרה פשוט, פונקציה הפוכה של טנגנס. וארק סינוס x זה פונקציה הפוכה של סינוס. ובזאת בעצם גמרנו, אם נדע לגזור פונקציות הפוכות, נדע לגזור כל דבר. כי אנחנו יודעים לגזור את כל הפונקציות האלמנטריות. פונקציות אלמנטריות זה פולינומים, מנה של פולינומים, פונקציות טריגונומטריות ופונקציות הפוכות שלהם. אז הנושא שלנו עכשיו זה הנגזרת של פונקציה הפוכה זה fx פונקציה g של x, זה הפונקציה הפוכה שלה. ועכשיו אנחנו רוצים לדעת מהי הנגזרת של g. רוצים לדעת את g tag x אם יודעים את f tag x. ועכשיו אני אספר לכם בדיוק מה נעשה. נניח ש-f של איזשהו מספר a זה b. אז מה אני יודע? מה זה אומר? g של f שולח את a ל-b, אז g שולח את b ל-a. עכשיו אני אגיד לכם מה אנחנו נרצה לעשות. נניח שיודעים את הנגזרת של f בנקודה a, אני רוצה לדעת מהי הנגזרת של g, אבל לא בנקודה a, די טבעי לא ב-a אלא ב-b. אז עוד פעם, נתונה, ובכן, אני אכתוב את זה עוד פעם, f של a זה b, כלומר g של b זה a, נתונה f tag בנקודה a, מהי g tag בנקודה b. ובכן, דרך אחת לעשות את זה, זה לפי הגדרת הנגזרת. f tag בנקודה a זה הגבול, בואו נצייר את זה. הנה הפונקציה שלנו, אני אקח x בריבוע, זה f. אנחנו נמצאים באיזושהי נקודה a, זה b. מה זה f tag? כמה שהפונקציה משתנה כש-x משתנה, נכון? לא בדיוק, הגבול של זה כשדלתא x שואף ל-0.
שדלטה X שואף לאפס. אני משנה את X ורואה כמה Y משתנה. מה זה G tag בנקודה A? אז עכשיו תסתכלו. G זה הפונקציה הפוכה, X כפונקציה, אותה פונקציה בדיוק, רק עכשיו המשתנה שלנו זה נקרא לו Y, מה אכפת לי לכל המשתנה Y ולפונקציה X? כן? הפונקציה, X הוא G של Y, כן? המשתנה Y והפונקציה X, ומה הנגזרת של הפונקציה הפוכה? הפונקציה הפוכה זה פשוט מסתכלים ככה, כן? אני מסתכל, זה המשתנה שלי, וזה הפונקציה. אז מה היה נגזרת? אני מסתכל ככה. כולם להפנות את הראש ככה, ולהסתכל על המערכת צירים ככה, וזה הפונקציה שלי, תסתכלו, זה שורש של y, x שווה לשורש של y במקרה הזה, אם y זה x בריבוע. ומה זה הנגזרת? מה זה השיפוע כשאני מסתכל ככה? אני מזיז את המשתנה שלי, שזה y, ורואה כמה הפונקציה זזה, כמה x זז. מה זה? זה גבול של דלתא x, כמה? זה הפונקציה, x זה g של y, דלתא x חלקי דלתא y. כשדלתא x שואף לאפס, ודלתא y, כן. אבל דלתא x שואף לאפס ודלתא y שואף לאפס, זה אותו דבר. כשאני דלתא x שואף לאפס, אז הדלתא y שלא שואף לאפס. מה אני אומר בזה בעצם? כשאני אומר, כן, הערה, כשדלתא x שואף לאפס, אז גם דלתא y שואף לאפס. כי, מה אני יודע? מה זה אומר הדבר הזה? שדלתא x שואף לאפס גורר שדלתא y שואף לאפס. כשאני מתקרב עם x הנה, אז הפונקציה מתקרבת, הדלתא y שואף לאפס אומרת שהפונקציה מתקרבת לערך הפונקציה בנקודה. מה זה אומר? שהפונקציה היא רציפה, כן. תסתכלו, כש-x שואף, דלתא x שואף לאפס, אני מתקרב הנה, אז דלתא y שואף לאפס אומר שהשינוי בפונקציה שואף לאפס, זאת אומרת שהפונקציה מתקרבת לפונקציה ערכה כאן, זה בדיוק הגדרה של רציפות. כשהמשתנה שואף ל-a, אז הפונקציה שואפת ל-f של a. אז כי f רציפה. עכשיו רק תגידו לי למה אני יכול להניח ש-f רציפה? כי אני מניח שהיא גזירה, אחרת אין בכלל מה לדבר כאן. יש לה נגזרת. אם היא גזירה, אם יש לה נגזרת, אז היא גם רציפה. ובכן, אני ארשום לכם את זה כאן. F רציפה ב-A, כי היא גזירה. אני מניח שהיא גזירה, אחרת אין לי בכלל על מה לדבר כאן. אוקיי, עכשיו תגידו לי, מה הקשר בין זה וזה? כאן זה גבול של משהו, וכאן זה גבול של אחד חלקי אותו משהו, בדיוק הפוך ממנו, נכון? מה שכאן כתוב, בואו אני אמחק את זה כבר, זה גבול של אחד חלקי דלתא y חלקי דלתא x. דלתא y שואף לאפס, ואמרנו שדלתא y שואף לאפס כאשר דלתא x שואף לאפס, זה אותו דבר. אוקיי, ומה כאן כתוב? לפי חוקי גבולות, זה אחד חלקי הגבול של דלתא y חלקי דלתא x. אמרנו שדלתא x כאן שואף לאפס, ומה כתוב כאן? זה הנגזרת של f. זאת אומרת, זה שווה לאחד חלקי הנגזרת של f בנקודה a, אבל עשיתי את הפשע הכי גדול שיכולתי, זאת אומרת, טרחתי כל הזמן להגיד לכם, זה g tag בנקודה b ולא ב-a. תסתכלו עוד פעם, אני אצייר לכם עוד פעם את הציור.
הנה הפונקציה. זה A, זה B. אז אם אני מסתכל על G, זאת אומרת X כפונקציה של Y, אז זה המשתנה, ואני עכשיו מחשב את זה בנקודה שבה המשתנה שלי, ה-Y שלי הוא B, ולא A. טוב, זו הייתה דרך א', בואו נעשה את זה בעוד דרך. דרך ב' היא יותר קלה כי זה שיטת הקומקום. זאת אומרת, נשתמש בדבר שאנחנו כבר יודעים. תגידו לי מה זה F של G של X, לכל X. מה זה? אז תזכרו, G זה הפונקציה הפוכה של F. אז אם G שולח את X ל-Y, אז F שולח את Y ל-X. אוקיי? זה כי F ו-G הפוכות. G זה ההופכית של F. זה ממש ההגדרה של פונקציה הפוכה. הגדרה של G, G הפוכה, עם F של G של X זה X. וגם כמובן G של F. אבל אני לא חושב שאני צריך להשתמש בזה. גם זה נכון. כן, כי אם F של X זה Y, אז G של Y, תקראו לזה Y, אז G של Y זה X. זה הגדרה של פונקציה הפוכה. אם F שולח את X ל-Y, אז G שולח את אותו Y ל-X. אוקיי, אז מה יש לי כאן? יש לי כאן פונקציה מורכבת. זה הרכב של שתי פונקציות, F של G. אז בואו נשתמש בחוק של הגזירה. נשתמש בכלל הגזירה של הרכב פונקציות. אני אעשה את זה כאן. מה הכלל אומר לי? הנגזרת של הפונקציה שכאן רשומה זה הנגזרת של F בנקודה G של X כפול הנגזרת הפנימית. בסדר? זה הנגזרת של אגף שמאל, אבל אגף שמאל שווה לאגף ימין. זו אותה פונקציה, יש לה גם אותה נגזרת. הנגזרת של X זה לא בעיה. הנגזרת של X, של הפונקציה X, זה 1. אוקיי. עכשיו, מה אני מעוניין? אני מעוניין בנגזרת של G בנקודה B. אז אני אציב X שווה ל-B. ואני אקבל F פסיק בנקודה, בואו נרשום על אותו לוח, זוכרים מה היה? F של A זה B, אז G של B זה A. אני מציב כאן X שווה ל-B, אז כאן כתוב G של B. מה זה G של B? A. F פסיק בנקודה A כפול G פסיק בנקודה, הצבתי X שווה ל-B, שווה ל-1. ואני חושב שאתם לא צריכים שאני אעביר לכם אגפים כאן, כן? G פסיק בנקודה B זה 1 חלקי F פסיק בנקודה A. זה מוכיח מה שהיינו צריכים. תעבירו אגף כאן, אז G פסיק בנקודה B, לפי כמה פנים כאן אתם כן צריכים שאני אעביר לכם אגפים. G פסיק בנקודה B שווה ל-1 חלקי F פסיק בנקודה A, וזה מה שהיה צריך להוכיח. אז עכשיו בואו נגזור למשל LAN.
אז fx כאן זה לאן זה פונקציה הפוכה של מה? של e בגובה x וg של x זה לאן של x, זה שתי הפונקציות ההפוכות שלי. אז מה אני יודע? אם e בגובה a שווה ל-b, כן, אם f של a, f של a הרי זה e בגובה a, אם f של a שווה ל-b, אז g פסיק בנקודה b, זאת אומרת lan x פסיק בנקודה x שווה ל-b, אני צריך איכשהו לסמן שאני מציב בנקודה b, אז g פסיק בנקודה b, מה החוק אומר לנו? 1 חלקי f פסיק בנקודה a. אבל את f אנחנו יודעים לגזור, הנגזרת של f זה היא עצמה, היא בגובה x. זאת אומרת, זה 1 חלקי e בגובה a. אבל עכשיו תגידו לי, מה זה e בגובה a? זה b. זאת אומרת ש-g פסיק בנקודה b שווה ל-1 חלקי b, כלומר, אם אני אציב כאן, זה הכל b, נכון? אז נציב b שווה ל-x כללי, g פסיק בנקודה x זה 1 חלקי x, שזה החוק שאתם יותר מכירים מאשר הניסוח הזה. שימו לב, הייתי צריך לעבור כאן מ-a ל-b, כי אני רוצה לדעת g פסיק בנקודה b מהו במונחים של b. אני לא רוצה שיופיע לי a, אני רוצה ש-g פסיק של x שווה משהו עם x כאן, לא עם y. וזה הנגזרת של lan. בואו נעשה ארק טנגנס. אז f של x זה טנגנס x כאן. הפונקציה ההפוכה שאותה אנחנו רוצים לגזור זה ארק טנגנס. נניח ש-f של a, שאנחנו יודעים שזה טנגנס a שווה ל-b, אז הנגזרת של g בנקודה b, הנגזרת של ארק טנגנס בנקודה b, זה 1 חלקי הנגזרת של f בנקודה a. עכשיו, זוכרים מה זה הנגזרת של טנגנס? עשינו 1 חלקי קוסינוס בריבוע. בנקודה A. כלומר, זה קוסינוס בריבוע בנקודה A, וזה מצוין. חישבנו את הנגזרת. יש רק בעיה אחת. אני רוצה G פסיק בנקודה X במונחים של X, שיופיע לי כאן b, אותו b, כמו כאן. אז צריך להשתמש בנוסחאות. מה זה קוסינוס בריבוע a אם אני יודע שטנגנס של a זה b? אז צריך להשתמש בנוסחה שאני חושב שכבר השתמשנו בה. זה נכון? זה כנראה נכון. עושים כאן מכנה משותף, סינוס, בקיצור, אתם מכירים את זה ועשינו את זה. אז מה זה אומר? שקוסינוס בריבוע A, אני אמשיך כאן, אוקיי? מה זה קוסינוס בריבוע A? זה 1 חלקי 1 ועוד טנגנס בריבוע A, לפי הנוסחה הזאת. העברתי אגפים.
וזה טוב. כי מה זה טנגנס A אני יודע, במונחים של B. טנגנס A זה B. 1 חלקי 1 ועוד B בריבוע, שזה הנוסחה שאתם כולכם מכירים, רק אתם כותבים את זה עם X ולא עם B. אני רק אכתוב כאן למעלה. מה הוכחנו? שארק טנגנס X נגזרת שווה ל-1 בנקודה X. אז הנגזרת בנקודה X זה 1 חלקי 1 ועוד X בריבוע. טוב. נגזרת של ארק סינוס. fx זה סינוס x, gx ארק סינוס x. שוב אני מניח ש-f של a זה b, זאת אומרת סינוס a זה b, ואז אני יודע שהנגזרת בנקודה b זה 1 חלקי הנגזרת של f בנקודה a. אוקיי, מה זה f? זה סינוס, הנגזרת של f זה קוסינוס, אז זה 1 חלקי קוסינוס בנקודה a. כן? נגזרת של סינוס זה קוסינוס. ונשאר לנו רק לבטא את זה בעזרת b. אבל זה לא בעיה. אם סינוס a זה b, הרי קוסינוס זה שורש של 1 מינוס סינוס בריבוע. וסינוס A זה B. אז מה שכתוב כאן זה 1 מינוס B בריבוע. וכולם מרוצים אם הם מוכנים שקצת ירמו אותם. כן, אומרים לי כאן, קוסינוס A זה לא תמיד שורש של 1 מינוס סינוס. אתם יודעים את החוק, כשאני כותב שורש של משהו, אני מתכוון לשורש החיובי. כן, אם אני לא כותב פלוס מינוס שורש, אני מתכוון לשורש החיובי. אוקיי? וקוסינוס של משהו זה לא תמיד הפלוס השורש, הרי קוסינוס יכול להיות גם שלילי. אוקיי, אז בואו נצייר את הסינוס ואת הארק סינוס. זוכרים, ציירנו את הפונקציית ארק סינוס? אמרנו שפונקציית הארק סינוס היא חד-חד ערכית בין מינוס פאי, אני רוצה לצייר את ארק סינוס x. אז כשה-x הולך בין מינוס פאי חצי לפאי חצי, בואו נצייר את סינוס x, אוקיי? סינוס x. בין מינוס פאי חצי לפאי חצי, הסינוס הוא בסדר, הוא חד-חד ערכי. ואת ארק סינוס x מגדירים ככה שהוא יהיה כאן. ארק סינוס x מגדירים אותו שיהיה בין מינוס פאי חצי לפאי חצי. הרי ארק סינוס של חצי זה גם 30 מעלות, אבל גם 30 מעלות ועוד 2 פאי והרבה אפשרויות. אז אני מגדיר את זה כאן. עכשיו תסתכלו, בתחום הזה הסינוס היא פונקציה עולה. רואים? אז הנגזרת חיובית, אז זה מספר חיובי, אז זה חיובי, אז זה בסדר, אז זה השורש. אוקיי? אז לא רימיתי, רק קצת סיבן, זאת אומרת דילגתי על שלב. אז זה נכון. זה פלוס השורש, כי בתחום שבו מגדירים את הארק סינוס, הארק סינוס של משהו תמיד, למשל ארק סינוס של חצי, זה 30 מעלות, פאי שישית. לא כל שאר האפשרויות. בסדר? מגדירים אותו כך שהוא יהיה כאן.
ואז הנגזרת היא באמת חיובית, אתם רואים, הפונקציה עולה, זה נגזרת חיובית. אני לא אמרתי את זה אף פעם מפורש, אבל אתם יודעים את זה, שאני אגיד את זה יותר מאוחר. אם הפונקציה עולה, אז הנגזרת היא חיובית, אז זה פלוס השורש. טוב. מזמן לא הוכחנו שכל המספרים אותו דבר, אז בואו עוד הזדמנות. בואו ניתן עוד הוכחה שאחד שווה שתיים. ובשביל זה בואו נחשב את הנגזרת של ארק קוסינוס. ובכן, במקרה הזה fx שווה קוסינוס x. בואו נניח ש-FA זה B, כלומר קוסינוס של A זה B, ואז G פסיק בנקודה B זה 1 חלקי F טאג בנקודה A. 1 חלקי F טאג בנקודה A. F במקרה שלנו זה קוסינוס, הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס. אפש בנקודה A תוקים, וסינוס A זה 1 חלקי סינוס A זה שורש של 1 מינוס קוסינוס בריבוע. זאת אומרת, את המינוס אני אביא הנה, זה מינוס 1 חלקי שורש 1 מינוס קוסינוס A זה B. כלומר, הנגזרת של ארק קוסינוס בנקודה X, הנגזרת בנקודה B זה 1 מינוס 1 חלקי שורש 1 מינוס B בריבוע. אז זה מינוס 1 חלקי שורש, אני אציב b שווה x, זה הרי כללי. בסדר? עד כאן הכל בסדר. זה יוצא שלילי, זה צריך לצאת שלילי או לא? בואו נסתכל, איך הקוסינוס נראה? באיזה תחום אנחנו לוקחים את הקוסינוס? מ-0 עד פאי. בתחום הזה הפונקציה יורדת, קוסינוס יורדת, בין 0 לפאי הפונקציה יורדת, הנגזרת שלילית, ולכן באמת זה הנגזרת, כן? אז זה מינוס 1 חלקי, זה שלילי, זה יוצא שלילי, זה בסדר. זה נכון, לא רימיתי. עוד לא רימיתי. טוב, עכשיו אני ארמה. בואו רק נכתוב את מה שלמדנו. R קוסינוס X נגזרת זה מינוס 1 חלקי שורש 1 מינוס X בריבוע. בואו נזכר מה שלמדנו קודם. R קסינוס X נגזרת וופש, תסתכלו טוב, מה קורה כאן? זה מינוס זה. הנגזרת של ארק קוסינוס זה מינוס הנגזרת של ארק סינוס. איך זה יכול לקרות? לא רימיתי. זה אותו תחום. מה זה מינוס חצי פאי? חצי פאי זה 0 עד פאי.
זה הערכים של R קוסינוס ו-R סינוס. זאת אומרת, זה מקבל ערכים בין מינוס פאי חצי לפאי חצי, זה אותם איקסים, רק שזה כאן התוצאה של החישוב היא בין מינוס פאי חצי לפאי חצי, כאן התוצאה של החישוב כאן זה בין 0 לפאי, וכאן כשאני רוצה לחשב מי הזווית שנותנת סינוס שווה חצי, אז אני לוקח את הזווית שבין מינוס פאי חצי לפאי חצי. אז R סינוס יוצא לי בין מינוס פאי חצי לפאי חצי. התוצאות שונות, אוקיי, אבל... אז תסתכלו, יש לי כאן שתי פונקציות, שאחת, הנגזרת של האחת היא מינוס הנגזרת של השנייה, איך זה יכול להיות? זה יכול לקרות רק אם R קוסינוס X שווה למינוס R סינוס X. נכון, אם אני רוצה שהנגזרות יהיו מינוס, גם הפונקציות צריכות להיות מינוס אחת של השנייה. אוקיי, זה חידוש גדול במדע. בואו רק נסיק את המסקנות המתבקשות. נציב, למשל, x שווה ל-0. מה זה r קוסינוס של 0? מתי? לא, מתי קוסינוס הוא 0? פאי חצי, קוסינוס של פאי חצי הוא 0, אז R קוסינוס של 0 זה פאי חצי. זה R קוסינוס 0. אוקיי, מה זה R סינוס של 0? R סינוס של 0, סינוס של מי זה 0? סינוס של 0. עם מינוס, אבל זה אותו דבר. אוקיי, פאי חצי שווה 0, אז לא... לא הוכחתי לכם בזאת ש-1 שווה 2, אבל מכאן זה תרגיל קל. איך מוכיחים מכאן ש-1 שווה ל-2? מחלקים בפאי חצי את שני אגפים, ואני מקבל ש-1 שווה 0, כופלים ב-2 את שני אגפים, נקבל ש-2 שווה 0, אז 1 שווה 2. טוב, גם זה מספיק סתירה. טוב. תפקידי לרמות ותפקידכם לגלות איפה רימיתי. אז מה רימיתי? כן, זה מסקנה מפוקפקת במיוחד. זה נכון, עד כאן זה נכון. המסקנה הזאת היא מפוקפקת במיוחד. זה לא נכון בכלל. אם פונקציה שווה ל... אם הנגזרת של פונקציה אחת זה מינוס הנגזרת של פונקציה שנייה, האם נובע מזה שהפונקציה הראשונה היא מינוס... הייתם יכולים לתת לי דוגמה? הנה דוגמה. יפה מאוד, כן. אז הנה דוגמה אחת, אז בואו ניתן לכם עוד דוגמה. בואו תסתכלו, fx שווה ל-x בריבוע ו-gx שווה למינוס x בריבוע. יש להם נגזרות שאחד זה מינוס של השנייה, נכון? הנגזרות של זה, f-tag זה 2x ו-g-tag זה מינוס 2x, זה יפה מאוד. אבל מה היה קורה אם הייתי לוקח כאן 5 מינוס x בריבוע? לא, לא, לא. מינוס x בריבוע. אז זה מינוס 2x. בסדר? אז הנגזרות הן הפוכות. אבל תסתכלו, אם הייתי לוקח x בריבוע ומינוס x בריבוע, אז גם הפונקציות היו הפוכות. אבל אני יכול לקחת גם 5 כאן. הרי לקבוע אין נגזרת. הנגזרת של קבוע היא 0. אז הסיבה, רימיתי כאן, בדוגמה הזאת, רימיתי... בקבוע. איזה קבוע? אתם יכולים לנחש מה הקבוע. בדיוק פאי חצי. מה הנוסחה האמיתית? R קוסינוס X זה לא מינוס R סינוס X, אלא פאי חצי מינוס R סינוס X. למה? ובכן הסיבה היא פשוטה מאוד. כי אם אתם לוקחים... איזשהו x, איזושהי אלפא, שהקוסינוס שלה זה x, אז סינוס של פאי חצי מינוס אלפא זה גם כן x. מכירים את זה? סינוס של פאי חצי מינוס אלפא זה קוסינוס של אלפא, זה
נוסחה שהשתמשנו בה פעמיים או שלוש. אז אם, מה זה אומר? שאם אלפא זה R קוסינוס X, אז פאי חצי מינוס אלפא זה, כן, כאן כתוב, עשיתי ההפך, נדמה לי. לא, בסדר. פאי חצי מינוס אלפא זה R סינוס X. R סינוס X זה פאי חצי מינוס אלפא, כן? תביאו כאן. אגב, אז זו נוסחה מאוד פשוטה בטריגונומטריה, ולכן כשרצינו לגזור את R קוסינוס לא היינו צריכים לעשות את כל העבודה מחדש. יכולנו להשתמש בנוסחה הזאת, ובזה שאנחנו יודעים שנגזרת של R קסינוס זה 1 חלקי שורש 1 מינוס X בריבוע. אז פשוט עשינו עבודה מיותרת כאן, יכולנו להשתמש בנוסחה הזאת ולחסוך את העבודה הזאת. טוב, אנחנו יודעים לגזור הכל. מישהו יודע את הנגזרת של R קוטנגנס? תשתמשו באותה נוסחה שיש לכם. ארק קוטנגנס X זה פאי חצי מינוס ארק טנגנס X. זו אותה נוסחה בדיוק כמו עם הסינוס והקוסינוס. קוטנגנס של פאי חצי מינוס אלפא שווה לטנגנס של אלפא. כן, קוטנגנס וטנגנס מחליפים פשוט תפקידים. אם זה אלפא וזה פאי חצי מינוס אלפא, אז הטנגנס של אלפא זה הקוטנגנס של זה. אז אם ארק טנגנס זה פאי חצי מינוס ארק טנגנס, אז הנגזרת שלו זה מינוס הנגזרת של ארק טנגנס, כלומר מינוס 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. אז אנחנו יודעים לגזור עכשיו כל פונקציה, זו עובדה מדעית. למדנו את כל כללי הגזירה. בואו נעשה עד סוף השיעור, לא נעשה הפסקה עד סוף השיעור, אלא דבר קצת משונה. אני ביקשתי מתרגילים שיעשו לכם כבר קצת את הדבר המשונה הזה. וזה טוטו. לא עשיתם ממש, עשיתם. הכוונה לניחושים, כן? לאיזו פונקציה יש נגזרת שהיא, בואו נתחיל מ... זה כמו הבדיחה המפורסמת על הילד ששואלים אותו, תגיד לי, מה זה, יש לו ארבע רגליים וזנב, הוא נובח, הו הו. אז הוא אומר כלב. סיפור לך את זה קודם. אז זה אותו סוג של שאלה. זה אותו סוג קושי של שאלה. מה ה... פונקציה שנגזרתה היא סינוס X. לכן, הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אז זה מינוס קוסינוס X. כן, ועוד קבוע, נכון, ועוד חמש גם כן טוב. ועוד קבוע כלשהו. טוב.
אותה שאלה, אבל עכשיו עם נגזרת x סינוס של x בריבוע. x סינוס של x בריבוע. ניחושים. מה? סינוס של x בריבוע? הנגזרת של סינוס של x בריבוע זה קוסינוס של x בריבוע. ובכן, התשובה היא, אני אגיד לכם מה החוק כאן. הנגזרת הזאת היא תוצאה של כלל השרשרת. אני לא קראתי לזה כלל שרשרת, אבל כלל שרשרת זה כלל של הרכב, גזירה של הרכב פונקציות. זה הנגזרת של הפונקציה וזה הנגזרת הפנימית. אז איזה פונקציה זאת? שהנגזרת שלה וזו הנגזרת הפנימית. זה הנגזרת של קוסינוס של x בריבוע. כמעט. מינוס, נכון. הנגזרת של מינוס קוסינוס x בריבוע זה סינוס של x בריבוע. בסדר? אבל אם אני גוזר את זה, מה יוצא לי? בנגזרת של זה יוצא לי. הנגזרת של מינוס קוסינוס זה סינוס. סינוס x בריבוע. כפול נגזרת הפנימית שזה 2x. יוצא לי כמעט זה, אבל אם אני אחלק ב-2, אז יהיה, מה-2x יצא לי רק x בסוף, אז יצא לי בדיוק זה. מזה, הנגזרת של זה, הנגזרת של f זה זה לפי כלל השרשרת. פלוס קבוע, כן. משהו קשה יותר. למי יש נגזרת טנגנס x? ובכן, אני לא מצפה שתראו את זה כל כך מהר, אז אני אתן לכם רמז. לא אפר, לא מי שיודע. אני אתן לכם רמז. זה סינוס x, טנגנס x, זה סינוס x חלקי קוסינוס x. טוב, עכשיו זה טיפ טיפה יותר קל. כי תסתכלו, 1 חלקי קוסינוס x, נכון, 1 חלקי קוסינוס x זה נגזרת של לן של קוסינוס x. וניקח, ננסה לפחות. f של x שווה לן של קוסינוס x. תכף, לאט לאט. לן של קוסינוס x. תסתכלו, מה קורה כשאתם גוזרים את לן של קוסינוס x? הנגזרת של לן קוסינוס x זה 1 חלקי קוסינוס x כפול הנגזרת הפנימית שזה מינוס סינוס x. אז יוצא לי מינוס הדבר הזה. אם אני אקח כאן, זה יהיה בסדר. עכשיו בוא נשאל שאלה כללית. מה היה כאן בדבר הזה? בדבר הזה היה כאן, יש לי מכנה כאן, והמונה זה הנגזרת שלו. נכון? בגלל זה זה עבד, בגלל זה הלן של המכנה עבד, כי בגזירה היה לי 1 חלקי המכנה כפול נגזרת פנימית. השאלה שלי היא זאת, הנגזרת של מי היא אותו דבר כרק באופן כללי, g פסיק של x חלקי g של x. למי יש נגזרת g פסיק חלקי g? לאן של? לאן של g. ובכן תשובה, fx זה לאן של g של x. רואים את זה? תנסו לגזור.
הנגזרת של לן של G זה 1 חלקי G כפול הנגזרת הפנימית. הנגזרת הפנימית זה הנגזרת של G. אוקיי? תנו לי עוד דקה. אני אוכיח לכם משפט. שהבטחתי לכם. המשפט אומר ככה, אם פונקציה היא הנגזרת של עצמה, אם g של x, אם יש לכם פונקציה שמקיימת שהנגזרת שלה היא עצמה, אז g חייבת להיות כמעט. אמרנו שהפונקציה היחידה שהיא הנגזרת של עצמה זה e בגובה x מחוץ ל... לא, לא מחוץ ל-0. אני אמרתי משהו יותר כללי. כפולות בקבוע. נגיד a, קחו איזשהו קבוע a, נגיד גם שני e בגובה x זה טוב, שלושה e בגובה x. כל קבוע כפול e בגובה x זה טוב. הנגזרת של זה, זה e בגובה x כפול a, זה היא עצמה. והנה ההוכחה. ניקח את זה, זה מה שנתון לי. נעביר אגפים. G פסיק X חלקי G של X זה, אני מעביר את זה הנה, אז זה 1. מה לפני שנייה הוכחנו? זה הנגזרת של מי? של לן של? של G. זה הנגזרת של לן של G. אז הנגזרת של לן של G זה 1. אוקיי? אז מה אתם יכולים להגיד על לן של G? יש לכם כאן פונקציה, תקראו לה, אני יודע, K של X. אז הנגזרת של K, הנגזרת של הלן הזה זה 1. אז מי זה K? איזה פונקציה נגזרתה היא 1? יש רק פונקציה אחת שנגזרתה היא 1? לא בדיוק. X, הנגזרת של X זה 1. זאת אומרת, הפונקציה הזאת, אני אכתוב אותה בפורש, לן של G של X שווה הפונקציה שנגזרתה היא 1, הפונקציה שנגזרתה 1 זה X. לא בדיוק. X ועוד קבוע כלשהו. אוקיי, אז לן של G של X זה X ועוד C. אני אבוא הנה. מה זה אומר? מי זה G של X? אם הלן שלך זה זה. אז מי אתה? לן של מישהו זה x ועוד c, זה אומר שה-g של x זה e בגובה אגף ימין, זה הגדרה של לן. אוקיי? Okay? e בגובה x ועוד c, וזה e בגובה x כפול e בגובה c. אם תקראו ל-e בגובה c a, אז תקבלו a כפול e בגובה x. רימיתי קצת. טיפ טיפה, לא הרבה. e בגובה c, איזה מין מספר הוא? e בגובה c הוא תמיד מספר חיובי. קיבלתי כאן שרק a חיובי יכול להיות. לא כל קבוע. זה נכון? מה היה אם היה כאן מינוס 2? זה לא בסדר? בסדר גמור. אז סימן שקצת רימיתי. אבל לא נורא. כי... טיפה רימיתי. זה גם הנגזרת של מינוס לן. אז... טוב, אני לא אכנס לזה. אבל אפשר גם לקבל את A השלילי, כי אפשר לקבל גם מינוס לן כאן. זה מספיק. בכל אופן, זה המסקנה. כן, הפסקה.